שולף עליי נשק. דקה, אני ממשיך לכם, אני אגיד כמה אתה משלוח, אני ממשיך. אני חייל של צוות מנגו ומשפחת הבנתי, אלי. עשיתי אתמול טעות גורלית. אוקיי, אני לא יודע. ועכשיו אני משלם עליה. נבהלתי, לא הבנתי מאיפה הוא בא. אל תחזרו על הטעות שעשיתי. צום קל. גמר חתימה טובה, גמר חתימה טוב. יאללה. שמעת שאני צריך לחזור? תזמין אותו. איך שהוא שולח פשוט נג'יין אותו וזהו. יש אחרי רכב שתי רכבים. זהו, צבע אדום? 3 רכבים בצבע. תעצור, או שתתחיל איתם זה או שאתה... לא, הם בצבע חום, אני הבנתי לעזוב. הבנתי. אני רוצה שתבטיח לי שזה לא קורה בחיים. וזה לא לי. זה לא קורה בחיים. אלא הם בצבע בש כזה. שומע אחי, למה עשית? זה חום ממש חזק. אני לא עשיתי כלום, אני פיזית... אחי, זה מחלת הנוי למד. 3 רכבים, תגיד קורבט, 1, 2, 3. תגיד 1, 2. רגע, כתבו לי להשאיר מספר, זה אתם? שומע אחי? אני כותב להם, שומע דקה? אני אומר 1, 2, 3, קבל כדור בראש ואתם שמים לו כדור בראש, סבבה? חכה, יצחק אמר לו להשאיר מספר, חכה. הכל טוב, לא משנה, הכל טוב, אני אטפל בזה. אחי, מחלת הנוי למד תשאיר מספר. הכל טוב, אתה לא משאיר מספר, אתה לא משאיר כלום. 1, 2, 3, קבל כדור לראש. עלה זריד, עלה. טו.